היום אחרי יום הולדת שלי. החלטנו ללכת לסרונה. בערך 8:30-9, אחד המלצריות אומרת לי, וואי, תסתכל על הצרפתים שנכנסו עכשיו. אומר לה, הם נראים לא מצרפת. כיסאות באוויר, אנשים צורכים. קקופוניה של פחד. מסקרים אל מלג'ה, ויקחה, תזרע על הלמעה, על הלהדה. ההנחה שלי הייתה שאני לא צריכה. פתאום הבנתי שמי שאני ראיתי בדירה שלי זה המחבל השני. אף אחד באמת לא כמו שהוא היה לפני. מסובך. במעגל סגור, בקרוב, ב-YES דוקו וב-YES VOD.